שלום, לי קוראים בן. ואני דר. ואנחנו מדריכי המיינקראפט שלכם. אוקיי, אנחנו רצינו לעשות סדרה על סרטוני מיינקראפט. שבהם אנחנו נצלם כל מיני מבנים שאנחנו בנים ונראה איך עפים ואיך מורידים מיינקראפט. כן, ואנחנו נצלם כל מיני דברים נחמדים ונראה לכם איך לבנות כל מיני דברים. כן, ונלמד אתכם סרברים ומודים וכל מיני דברים שזה יותר למתקדמים. טוב, עכשיו זה גם תלוי באיזה גרסת מיינקראפט אתם משתמשים. אנחנו משתמשים בגרסת מיינקראפט 1.5. לא צריך 2 נקודות. אנחנו משתמשים ב-1.5.2, הגרסה הכי חדשה של מיינקראפט. אנחנו בקרוב נעשה סרטון על הורדת מיינקראפט פרוץ 1.5.2, זה פרוץ בחינם, שזה די קשה למצוא, אז אנחנו נעשה סרטון על זה לכל אלה שרוצים להוריד. ולמי שהוריד מיינקראפט זה סרטון בסיסי, המתקדמים יכולים לדלג עליו, אבל עדיין מומלץ לראות. כן, כי אנחנו כאן מלמדים עוד כמה דברים. טוב, כאן בכדור הארץ שאנחנו... אתם בוחרים שפה. כן. הנה, נגיד אתם רואים, פה יש לי אנגלית ככה, ואז אני עושה דאון סינגל פלייר, מולטי פלייר. עכשיו נחזיר לעברית, חכו רגע. איפה עברית? הנה. הנה, יופי. אוקיי, אז אנחנו נעשה שחקן יחיד, כלומר יש שחקן יחיד ויש מולטיפלייר, שזה רב משתמשים, אבל אתם צריכים כתובת שרת ודברים כאלה. כן, אנחנו נראה לכם עכשיו. נראה לכם איך זה נראה. הנה, אני מתחבר לשרת של הרבה ילדים שבונים דברים ביחד, אתם רואים את כל הדברים האלה. זה של ילדים שבונים דברים ביחד, והנה, אתם רואים, תסתכלו. זה לא, ממש לא אני בניתי את כל זה, אני ודר, לא בנינו את כל זה. אבל זה לילדים שהם יותר מתקדמים, כי עדיף, אנחנו ממליצים לכם, אם אתם מתחילים בתחום, אז בינתיים אל תשחקו, קודם תדעו לבנות כל מיני דברים. כלומר תשחקו, אבל במולטיפלייר. בסינגל פלייר. כן. טוב, בסדר, אז נתנתק מהשרת וניכנס לשחקן יחיד. עכשיו סתם נפתח פה עולם חדש. אתם יכולים לקרוא לעולם שלכם איך שאתם רוצים, אנחנו נקרא לו מיינקראפט. לא, זה בן. כן, רגע, חכו, נעביר לאנגלית. חכו. כן, זה לא קולט פה עברית. מיינקראפט 1, 2, 3, 4, אתם יכולים לקרוא לזה איך שאתם רוצים, זה לא משפיע על שום דבר, אבל על שום דבר אנחנו עוד פעם אומרים. יש לכם פה מצב משחק, יש הישרדות, חסר רחמים וקריאייטיב שזה יצירתי. אנחנו ממליצים בתור מתחילים, תתחילו עם קריאייטיב. כן, כי זה יצירתי וזה... יש לזה... בהישרדות בחסר רחמים אין לכם סרגל כלים ואין לכם את הקוביות שאיתן אתם יכולים לבנות, אתם צריכים להשיג אותן. הנה, אתם רואים, מצב הישרדות, חפשו משאבים, צרו חפצים, השיגו רמות, חיים ורעב, ופה מצב חסר רחמים, זה המצב הכי קשה, זה למצב הישרדות, נעול ברמת הקושי המרבית ורק פסילה אחת. ואתם לא יכולים שם לעופף, רק בקריאייטיב ויצירתי אתם יכולים לעופף. כן, בדיוק. אז עכשיו יש לכם פה עוד הגדרות עולם. אתם יכולים מחולל מבנים, כל מיני כפרים, מרתפים. מי שלא אוהב את כל הגבעות והמרתפים והבונוסים והכל, אז אתם פשוט יכולים לשנות לכם את זה איך שאתם אוהבים, ואז אתם פשוט, כשאתם מסיימים, אתם עושים צור עולם חדש. ואז זה טוען לנו את העולם, זה בינתיים בונה אותו, זה לוקח רק כמה שניות. אתם רואים יש חיים וציורים של פולקס, הציורים של הפולקס מראים, אני ודר עוד לא כל כך יודעים מה. עכשיו רגע בואו נראה, אוי אני חושב שאנחנו לא עשינו את זה מצב יצירתי, זה? עשינו מצב חסר רחמים. אתם רואים על זה מצב חסר רחמים? אז נעשה פה. אי אפשר שם לעוף. אז בגלל שכבר יש לנו, אנחנו רוצים להראות לכם על קריאייטיב. מיינקראפט. הנה, נקרא לו מיינקראפט 1, 2, 3, 4, 5 ונעשה מצב יצירתי ואז ניצור את העולם. סליחה על הטעות הקטנה הזאת. עכשיו זה טוען לנו את העולם, תמיד ייקח כמה שניות עד שזה מדמה את זה בתלת מימד.
אלא אם כן אתם ממשיכים בעולם הזה. עכשיו תסתכלו. אנחנו נכנסים לפה עולם רגיל לחלוטין, זה מראה לכם את הכחול הזה רק בגלל שזה עוד בונה את העולם. אני רק ברגע הראשון, זה רק בהתחלה עושה זה, אחרי שתשחקו בזה כמה פעמים זה לא יעשה את זה. עכשיו פשוט זה יעשה את זה רק כשתתקדמו שטחים גדולים מאוד באמצעות ריחוף. אז עכשיו נראה לכם שתי דברים בסיסיים, איך בונים ואיך מפרקים. קודם ניכנס לסרגל פריטים בכפתור E, אתם יכולים לשנות את המקשים למי שלא נוח בהגדרות. עכשיו סתם ניקח זכוכית, ניקח ספוג, ניקח אבן חול וניקח אבן רגילה וניקח אבן חול וצמר ליים, וכדי שנדגים לכם אחר כך ניקח את שתי אלה, תכף תראו את זה. אוקיי, אז בקיצור פה כדי להרוס אתם משתמשים במקש הרגיל שאתם משתמשים בו ביום במקש השמאלי. מקש שמאלי שאתם לוחצים איתו על כל דבר במחשב. הנה אתם רואים, אני ארוס כאן שטח מסוים כדי... וכדי לבנות אתם לוחצים על מקש הימני שאתם משתמשים בו לקופי פייסט, כלומר העתק הדבק. הנה תסתכלו, אתם רואים, אני בונה. אוקיי, אז פה אני בינתיים אבנה, זה משהו בסיסי. ועכשיו אנחנו גם נראה לכם איך מעבירים את הכלים, את הקוביות שאתם בונים אותם. רגע, אבל לפני זה אנחנו רוצים רק להגיד לכם שאנחנו עפים על מצב קריאייטיב. יש ברמת אם אתם על חצר רחמים או סלש אם אתם על מצב קשה, אז אתם לא, יש גם מודים מיוחדים לכל סוג משחק, לכל מצב משחק משל עצמו. הנה תסתכלו, ויש גם קודים שאפשר לעשות. כן, אבל כל אלה אנחנו עוד פעם אומרים, אלה דברים מתקדמים שהם למיינקראפט. כן, אבל אנחנו גם נסביר אותם בהמשך הפרקים הבאים. כן, אז עכשיו אנחנו נסביר לכם משהו מאוד מאוד חשוב, איך מעבירים פריטים בסרגל שלכם. דבר ראשון, רק שתדעו, פותחים את הדלת בעזרת המקש הימני. כן, כל הפעולות שהן לא הריסה ובנייה, נגיד אם אני אלחץ פה, זה תמיד, המקש הזה, המקש השמאלי תמיד יהרוס כל דבר. ואם יש פה משהו שהוא פעיל, אז זה רק בעזרת המקש הימני. אתם רואים, בניתי פה מבנה נחמד וקטן וצר. טוב, עכשיו, זה סתם היה מבנה קטן להדגמה, אני לא באמת אתחיל לפנות לכם פה עכשיו ארמונות פאר. אז עכשיו נראה לכם איך מעבירים את הקוביות שאותן אנחנו בונים. עכשיו אני נגיד על דלת, איך אני עובר ככה לזכוכית. אז קודם כל יש שתי שיטות, וכל אחד יעשה את השיטה שיותר נוחה לו. אוקיי, אז יש שתי שיטות. אנחנו נתחיל מהשיטה הראשונה, כל אחד אחר כך יבחר מה שיותר נוח לו. אפשר על ידי המספרים במקלדת, אבל רק על ידי המספרים שמעל האותיות. המספרים שבצד ימין בריבוע, אז הם לא יעבדו. הנה, אני עכשיו לוחץ שם על מספרים בצד ימין בריבוע, זה לא יעבוד. הנה, אני לוחץ על 1, על 2, שום דבר. אז עכשיו נעבור פה, במקשים שמעל האותיות, הזכוכית זה 1, כי הראשונה מצד שמאל, והספוג זה 2, וככה 3, 4, 5, 6, 7, 8 ו9. 9, יש עד 9 מוצרים, ועכשיו אני רק אעבור לכם מהר, רק כדי שתראו איך זה לא שימושי סתם לעבור מהר. כן, אוקיי, והשיטה השנייה היא עם הגלגלת של העכבר. הנה, אתם רואים ככה אני מעביר. ככה הוא מעביר, אבל לכל אחד יש את השיטה שנוחה לו, לי יותר נוח גלגלת. ולי יותר נוח מספרים, אז תקשיבו. משהו שדר לא הסביר לכם בשיטה של הגלגל, לאיזה כיוון אתם צריכים להעביר בשביל כל צד. אם אתם הזזה אחת למעלה תעביר מקום אחד שמאלה, והזזה אחת למטה תעביר מקום אחד ימינה.
ואז אם אני נגיד אבל פה בסוף במספר 9, אז אני לא צריך להתחיל להעביר למעלה מלא פעמים. תראו, אני פשוט אעשה העברה למטה וזה כבר עובר לי לזכוכית, וככה אני יכול להעביר לי. עכשיו, יש כאלה שהפרות, אני יכול להוליד חזירים ולעשות פה תינוקות ולעשות פה מלא דברים שווים, ותסתכלו, אני עושה חזיר ואז הוא מתחיל להשריץ מלא תינוקות. להוליד. בסדר, מה אכפת? הנה, עכשיו אני עושה של הפרה הזאת עם מלא גורים וכל הגורים ילכו אחריה. אוקיי, בקיצור, אבל למי שלא אוהב את החיות האלה, פשוט לחיצה אחת שהוא נותן, תבריח את החיה, וכדי, אם אתם מחליטים שאתם לא רוצים את החיה, אז אתם תלחצו עליה הרבה פעמים, כמובן שתצטרכו. אבל יש גם כלי נשק שאיתן אתם יכולים ללחוץ. כן, אבל עדיין, תתחשבו, זה צער בעלי חיים. בדיוק, אז בואו, הנה, רק כדי להדגים לכם, אתם גם יכולים לבנות חוות נחמדות, הנה. עכשיו נדחוס את כל הפרה עם הגורים שלה בתוך המבנה הזה. הם יוצאים החוצה. הם יוצאים החוצה מעודף מקום, הנה, יש פה חוות גורי פרות קטנטנים. אז זהו, אז זה בעיקרון הדברים הבסיסיים במיינקראפט. אז נתראה בפרק הבא בבן ודר צילומי מיינקראפט. ותרשמו לערוץ בשביל לקבל סרטונים מגניבים. ביי! להתראות.